כן. אז קודם כל, אלי, מיכל, נדב, תודה רבה, אנחנו שמחים להשתתף ביום עיון הזה, ואני באופן אישי שמחה להכיר אתכם יותר מקרוב. באמת ניכר שאתם עושים עבודת קודש עבור קהילת החינוך והאקדמיה בארץ, אז תודה לכם בשם כולנו, כל החברה הישראלית, זו פעילות מאוד חשובה, וכיף ומרגש לראות מה העתיד צופן לנו בתחום הזה של טכנולוגיות למידה, וכמה התקדמנו בשנה האחרונה. אז אנחנו נאוטק, נציגי זום בישראל. נאוטק היא למעשה one-stop shop לפתרונות זום, גם מבחינת חומרה וציוד נלווה, וגם מבחינת שירות מקצה לקצה, ייעוץ, הטמעה ותמיכה עבור כל מה שקשור לזום בפרט, ובכלל האקו-סיסטם הזה, שהוא עולם הווידאו קונפרנס. יש לנו 16 שנות ניסיון ומומחיות בתחום האודיו-וידאו קונפרנס. בחמש השנים האחרונות אנחנו מייצגים את זום בישראל. בשנה האחרונה, לא רק, אבל בשנה האחרונה ביתר סט, צברנו ניסיון מאוד משמעותי במתן תמיכה בהטמעה נרחבת ומהירה מאוד של פתרונות זום במוסדות אקדמיים בישראל, בעיקר על רקע סגר א', שבאמת דרש אדפטציה מאוד זריזה. אנחנו רוצים להציג לכם היום פתרונות חדשניים, שנחשבים היום לחוד החנית של הטכנולוגיה בתחום, שיהפכו את הלמידה מרחוק להרבה יותר חווייתית. אז איך צריכה להיראות כיתה היברידית בשנת 2021? אנחנו מבינים היום ששנת 2021 לא תהיה דומה לאף שנה שקדמה לה. יש לנו כבר ניסיון של למעלה מחצי שנה של מתכונת למידה מרחוק וכיתות היברידיות, כך שבשלב הזה אנחנו יודעים כבר למפות את, בואו נקרא לזה, נקודות הכאב, ויש כאלה. המטרה שלנו היא לאפשר חוויית למידה שתדמה בצורה הכי קרובה את הלמידה הפיזית בכיתה, וכמובן תמנף את היכולות הטכנולוגיות של זום כדי להעצים ולהעשיר את הלמידה עוד יותר. תראו, חשוב לזכור שבסופו של דבר אנחנו חווים את הכל דרך החושים שלנו. מה שאומר שאנחנו צריכים לוודא שגם שומעים אותנו כמו שצריך, וגם רואים אותנו כמו שצריך, אוקיי? אלה התנאים הבסיסיים. אתם יודעים, יצא לי לדבר בתקופה האחרונה עם ראשי תוכניות לימוד, עם מנכ"לים של מכללות. שמעתי מהם על יוזמות מאוד יצירתיות ויפות שקשורות להעלאת ה-engagement, מה שאלי גם הזכיר, העלאת רמת המעורבות של סטודנטים בסשנים של למידת מרחוק. בסופו של דבר זה מה שמעניין את כולם היום, איך מעלים את רמת המעורבות של סטודנטים בלמידה מרחוק. זו שאלת השאלות, ובצדק. אז חשוב לזכור שעם כל הכבוד ליוזמות יצירתיות ולתוכניות חדשניות של לימודים במתכונת היברידית, ויש תוכניות באמת מאוד יפות, אבל אם לא ישמעו את השיעור כמו שצריך ולא יראו את השיעור כמו שצריך, כל המאמצים פשוט ירדו לתמיון, וחבל, באמת חבל. אז כיתה היברידית צריכה לתת מענה לשלושה תחומים. דבר ראשון, שיתוף תוכן פשוט מאוד. אנחנו חייבים לאפשר לסטודנטים לראות את התוכן שנכתב על הלוח בצורה ברורה מאוד. כמובן, גם ההקלטה וההפצה של התוכן צריכה להיות אינטואיטיבית מאוד. אנחנו נדבר על זה בהמשך. איכות וידאו מצוינת. איכות התמונה צריכה כמובן להיות חדה, וחשוב שלמערכת הוידאו יהיה חיבור מובנה לזום, אוקיי? זה בעצם מה שמאפשר את האינטואיטיביות הזו שאנחנו מדברים עליה. איכות אודיו, פה אין פשרות. הסטודנטים רוצים וצריכים לשמוע כל מילה שנאמרת בכיתה, בכל מצב ובכל שלב של השיעור. אמרנו, אנחנו רוצים שהסטודנטים ממש ירגישו שהם נמצאים בכיתה, גם מהבית. גם על זה אנחנו נדבר ממש תכף. כמובן שבכל שלושת התחומים האלו, הטכנולוגיה חייבת להיות הכי אינטואיטיבית שאפשר.
כדי באמת לאפשר למרצים להתרכז בתוכן של השיעור, ולא לבזבז זמן יקר על הסתרבלות טכנית. עכשיו אני מעבירה את השרביט למאור שלנו, שיספר לכם על המערכת של נורבה. מאור, הבמה שלך. תודה רבה, תמר, שלום לכולם. אז באמת, בהמשך הדברים של תמר, אני רוצה להציג כמה פתרונות שאמורים לתת מענה לצורך הזה של כיתה היברידית, כדי לייעל את הדרך שבה השיעור מועבר, במטרה שכמו שתמר אמרה, לעורר יותר עניין וקשבה של התלמידים שנמצאים בבתים. המערכת הראשונה שאני רוצה לדבר עליה, היא מערכת שנקראת נורבה HDL300. המערכת הזאת היא בעצם פתרון של All in One של אודיו. הפתרון הזה זה פתרון שהוא מאוד מאוד אידיאלי למורים ולמרצים מכמה סיבות. דבר ראשון, המערכת היא ללא מיקרופונים, היא ללא קבלים, אתה תולה אותה על הקיר, מאפשר למרצה להתמקד במה שהוא מעביר ולא באיך שהוא מעביר. אנחנו יודעים שהרבה מרצים לפעמים מורים, הם כבר נכנסים לכיתה בזמן, הכל קורה, אבל יש לו פתאום כל מיני הסתרבלויות עם המיקרופון, עם הקבלים, לא שומעים אותו טוב, אם המרצה רוצה לקום ללוח ולכתוב, אז התלמידים שבבית, בעצם הוא מתרחק מהמיקרופון, הם לא שומעים אותו בצורה טובה. הפתרון הזה נותן לי כיסוי מלא של החלל שבו הוא נמצא, אם זה כיתה, אגב עד 60 מטר רבוע, הפתרון הזה יודע לתת לי כיסוי. שוב, כמו שאני אומר, ללא צורך בקבלים, ללא צורך במיקרופונים, המרצה יכול ללכת בחופשיות בכיתה, להעביר את השיעור בצורה נוחה, אם הוא מרגיש צורך שהוא רוצה להתקדם לתלמידים ולדבר, הוא יכול להתקדם, והתלמידים שבבית שומעים את הכל. כמו שאני אומר, מייתר את הצורך של המרצה להיות צמוד למיקרופון, ובמיוחד עכשיו בתקופה של הקורונה, הוא גם מותאם במיוחד למגבלות של ריחוק חברתי. יש כל מיני כיתות שגם מעבירים את זה במתכונת שיש מרצה ותלמידים בשיעור, וחלק מהמרצים נמצאים בבית. ומה שקורה בעצם זה שהתלמידים שנמצאים הם יושבים במרחק, אגב, בגלל הקורונה, או שסתם יש תלמידים שיושבים בקצה של החדר, ואנחנו רוצים שהם יוכלו להישמע בצורה טובה אצל התלמידים שנמצאים בבית, כי ברגע שיש לי איזשהו שיח בכיתה בין מרצה לתלמיד, והתלמיד בבית לא שומע את השיח הזה, זה בעצם פוגע לי במהלך השיעור, פוגע בעברה של החומר לתלמידים בבית. אז עם המכשיר הזה בעצם אין לי את הבעיה הזאת, כי כמו שאמרתי שוב, גם התלמידים שנמצאים בקצה של החדר, אני אקח איזה אולם גדול, חלל גדול, כל התלמידים יהיו מפוזרים. עם הפתרון הזה, אני לא צריך לדאוג לזה שלא ישמעו אותם, הם יכולים לשאול שאלה, והתלמידים שנמצאים בבית בעצם שומעים אותם בצורה ברורה ביותר. מה שאוטומטית, א', גם משדרג לי משמעותית את החוויה של הסטודנטים שמתחברים לשיעור מרחוק, כי בעצם הם מעורבים בכל מה שקורה בשיעור, וגם מעלה את רמת ההשתתפות והעניין של הסטודנטים, לאו דווקא של אלו שבבית, גם אלו שבכיתה עצמה, אם התלמיד בכיתה יודע ששומעים אותו גם מהקצה של החדר, אז זה גם נותן לו עניין יותר להשתתף בשיעור, לשאול את השאלות, או גם פחות להפריע. קצת בקצרה על המאפיינים של המערכת הזאת, היא מבוססת על הטכנולוגיה שנקראת מייקרופון מיסט, מוגנת בפטנט, אני לא אכנס אתכם לפרטי פרטים, אבל בגדול מה שהמערכת הזאת יודעת לעשות, זה לשתול אלפי מיקרופונים וירטואליים בחדר, ואז זה יוצר מצב שכביכול תחת כל בן אדם, או סביב כל בן אדם, יש איזשהו מיקרופון שמעביר את הדברים שלו בצורה טובה וברורה. כמו שאמרנו, היא מספקת כיסוי אודיו מלא, ומאפשרת ניצול מקסימלי ודינמי של מרחבי הלמידה, כי בכיתות גדולות, אם אני ארצה לתת עכשיו פתרון של אודיו, כיסוי לכל הכיתה, אז זה מצריך אותי גם בהתקנות מסובכות, גם בחומרה מרובה, ואתה לא תוכל לעשות את זה דרך, אתה לא יכול לפרוס קבלים בכיתה, זה יהיה דרך התקרה, ודברים יותר מסובכים. עם הדבר הזה, אתה פשוט תולה אותו על הקיר, וזהו, המרצה לא צריך להסתבך, הוא לא צריך עכשיו לחשוב שומעים אותי, הוא לא שומעים אותי, אני צריך להיות צמוד למיקרופון, ללכת איתו, יכול להתנהל בחופשיות ולהישמע בכיתה. אז זה בעצם פתרון של האודיו, שנותן לנו מענה בצורה הזאת. כמובן שאנחנו גם נצטרך פתרון של מצלמות. אם תמר תעביר אותנו לדף הבא. כן, אז יש לנו כל מיני סוגי מצלמות. יש לנו מצלמות עם מיקרופון, בלי מיקרופון, זה מאוד תלוי גם מה גודל החדר. ובאמת, אם ניקח את הפתרון שלנו רבע, שהראינו מקודם, שזה נותן כיסוי של אודיו, וכמובן בהתאם לחדר, ניקח גם את המצלמה, אנחנו אמורים להיות מסוגלים להעביר את השיעור בצורה טובה ביותר, עם באמת מינימום התעסקות של המרצה בעזרים הטכנולוגיים, כדי שיוכל להעביר את השיעור בצורה הטובה ביותר. אז זה באמת, זה פתרון אחד, שהראיתי לכם פתרון שהוא פתרון כולל, אבל מורכב מכמה חלקים.
ואני רוצה לעבור לעוד פתרון, שבאמת שלפני שנגיע לה, צריך להסביר קצת על התוכנה, על הזום רום, ונעבור עליו, כדי באמת לראות איך אנחנו מגיעים לפתרון, שמבחינתנו הפתרון, בוא נקרא לזה אולטימטיבי, עבור מרצים, או עבור להעביר שיעורים דרך וידאו קונפרנס, להעביר למידה מרחוק דרך המסך. בשביל שנוכל להקל על המרצה, בעצם מה שאנחנו רוצים להציע זה את התוכנת זום רומס, אולי חלקכם מכירים, חלק פחות. זום רומס, מה שהוא נותן לנו בעצם, זה להתחיל את הפגישה, להתחיל את השיעור, את ההרצאה, בלחיצת כפתור. במקום שהמורה יפוא עכשיו לכיתה ויתחיל להסתבך בלחפש את הזימון, ולמצוא את הזימון, ושם משתמש, ולפעמים זה לוקח זמן, מה שנשאר לו זה להגיע לכיתה עם הזום רומס, ובעצם הזימון מגיע לחדר, הכיתה עצמה מקבלת את הזימון, המרצה לא צריך להסתובב, פשוט מגיע לכיתה, לוחץ על המסך, ממש בלחיצת כפתור, ומתחיל את הפגישה. בעצם אנחנו רוצים לדמות למרצה כמה שיותר את החוויה של כמו של כיתה רגילה, שהוא מגיע לכיתה, הוא לא צריך להתעסק עכשיו לסדר את הדברים, פותח את הספר ומתחיל ללמד, כך גם בעצם עם הזום רומס. הוא מגיע לשיעור, הזימון כבר שם, אפשר לשלוח את זה עבורו, לא צריך להתעסק בדברים האלה בכלל, לוחץ ומתחיל את הפגישה. עוד כמה יתרונות שיש לזום רומס, זה גם שיתוף אלחוטי שניתן לעשות, המרצה יוכל לשתף את התוכן מהמחשב שלו ישירות אל המסך ללא צורך בכבל, וידאו ועוד עבירות HD, וכמובן חוויה אינטראקטיבית פשוטה, שזה בסופו של דבר המטרה של כל הדבר הזה. והנה אנחנו בעצם מגיעים עכשיו להסביר קצת על המוצר, ונראה איך אפשר גם לכתוב עליו ולהעביר את הדברים בצורה טובה ביותר. המוצר נקרא D10D7, והמוצר הזה הוא אידיאלי באמת לכיתות לימוד בתקופה הזאת, מכמה סיבות. דבר ראשון, כמו שאמרנו מקודם, אנחנו רוצים לאפשר למרצה להתחיל את השיעור בלחיצת כפתור. המכשיר הזה זה בעצם מסך שהוא מגיע בגדלים של 55 אינץ' או 75 אינץ', ועם תוכנת זום רום מובנית במכשיר, בעצם יש לו מחשב מובנה, התוכנה מובנית במכשיר עצמו, ומה שנשאר למרצה כשהוא מגיע, בעצם על המסך עצמו הוא רואה את הזימון, הוא רואה את השעות, פשוט לוחץ, יש לנו נגיד נקבע שיעור בשעה 11, הוא רואה את הזימון על המסך, לוחץ ומתחיל את הפגישה. זהו, אין לו שום הסתפקות יותר מזה. עוד דבר שהוא מאוד משמעותי בפתרון הזה, יש בו גם מסך, יש בו גם whiteboard, ואני יכול לכתוב עליו, יש איזשהו עת שמגיע עם התוכנה, עם המוצר, סליחה, עם המוצר, והמרצה יכול לכתוב על הלוח, ואז התוכן מועבר בצורה ברורה ביותר. אם יש לפעמים בעיות שהמרצה כותב על הלוח, והתלמיד לא רואה את הכתב כמו שצריך, או שהוא לא משתקף נכון, או שהוא מצריך מאיתנו עוד מצלמות, גם לצלם אותי, וגם את הלוח, וגם את התלמידים, שוב, דברים שמוסיפים לנו חומרה, וכך שיש לי בעצם whiteboard בתוכנה, במכשיר עצמו, המרצה יכול לכתוב על הלוח, ואז הוא גם לא מתרחק, מה שאומר שהתלמידים שומעים אותו בצורה מצוינת, הוא יכול גם בסוף השיעור, בעצם את כל מה שהוא כתב, לשמור ולשלוח לתלמידים, אז גם מי שלא היה בכיתה, או מי שלא, או מי שרוצה עכשיו להתעסק בהקשבה, ולא בכתוב תוך כדי, יכול פשוט להקשיב למרצה, שוב, דבר שמעלה את הרמה של ההשתתפות של התלמיד, ובסוף השיעור, כל מה שהמרצה כתב גם מועבר לתלמידים בקובץ. כמו שאמרתי, רק מחברים ומפעילים, אין צורך בהתקנות מורכבות, אפשר גם לרכוש לו איזושהי עגלה יהודית ולהעביר אותו מחדר לחדר. אגב, אני יודע מכללות שבעצם מה שהם עשו, לקחו את המוצר הזה, שמו אותו בחדר, והמרצים פשוט הגיעו לשם, כל מרצה הגיע בשעה שלו, העביר את השיעור לתלמידים בצורה מאוד מאוד פשוטה, בלי להסתבך, בעצם זה היה כיתות היברידיות שהיה רק את המרצה והתלמידים היו בבתים, וזה מבוסס על בינה מלאכותית להתאמה אוטומטית לכל סביבה, יש לנו מצלמה שגם יודעת להתמקד אחרי מי שמדבר, זאת אומרת, אם התלמיד עכשיו בכיתה רוצה לשאול שאלה, היא יודעת להכניס בעצם את התלמיד לתמונה, וככה אנחנו יודעים מי מדבר, מה ששוב מעלה את החוויה של השיעור. כמה דברים ניתנים שהמערכת הזאת כוללת, מסך LED מולטי-טאץ', מצלמת 4K עם עדשה קבועה ופוקוס אינסופי, 16 מיקרופונים מובנים שמבטיחים לנו כיסוי מלא של החדר, של הכיתה, שוב אני מזכיר, המסך הזה, החומרה הזאת, שמים אותה בכיתה, ונגמר, כל הכיתה עצמה מקבלת בעצם כיסוי של האודיו ווידאו, גם את הלמדים שיושבים בקצה של החדר ורוצים לשאול שאלה, המצלמה יודעת בעצם להגיע גם אליהם, וכמובן המיקרופונים, רמקולים מובנים וסינון רעשים אוטומטי. כמובן, בחצי שעה שתהיה הפסקה,
כל מי שרוצה מוזמן להיכנס לחדר שלנו, אנחנו נותנים הדגמה על המוצר הזה של הדיטן, ממש שיהיה לנו אור מהתמיכה אצלנו, יסביר בדיוק ויראה מה המכשיר הזה יודע לעשות, גם יהיה מקום לענות לשאלות. כן, החדר שלנו נקרא זום אגב. זום, הגיוני בסך הכל. תמר, עוד משהו שאת רוצה להוסיף? זהו, כמובן אנחנו שמחנו להציג, כמובן אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר, הפרטים מופיעים פה. רק אני רואה איזו שאלה קטנה של אלה, שהיא אומרת, האם המרצה, כן, המרצה יכול לראות את הסטודנטים, זה מאוד תלוי, זה פשוט בדרך שלא הוא רוצה לראות, האם הוא רוצה רק שיראו את מי שמדבר, או יראו את כל מי שראה עד 25 אנשים במסך. ושוב, כל התשובות, כל השאלות, תוכלו לשאול אותם בחדר שלנו להיכנס ולקבל את המידע. מי שרוצה לשאול שאלות יכול להתקשר אליי גם בפלאפון, גם לשלוח לי אימייל, אני אחזור, אני אענה, אתן לכם את המידע. תודה רבה לכם. אור ותמר, תודה רבה. תודה לכם.